היי, שלום לכולם, אני אורל בלו, Senior DevOps, בנוסף AWS Community Builder בתחום ה-Serverless, ומייסד קהילת Flip the Script. קהילת Flip the Script נועדה כדי לעזור לג'וניורים בתחומי ה-DevOps והענן, בדגש על AWS, להיכנס לתחום, ללמוד, להשתפר, להתפתח, ובעזרת השם למצוא משרה ראשונה בתעשייה. יש לנו מספר יוזמות מרכזיות בקהילה, למשל קבוצות לימוד להסמכת AWS Solution Architect Associate, סימולציות רעיונות עבודה, פידבק, ייעוץ קריירה ומעבר על קורות חיים. יש לנו סדנאות hands-on, מיטאפים, וובינרים ועוד הרבה מאוד דברים מגניבים, אז מי שלא יצטרף זה הזמן. אז את סדרת סרטונים שאתם רואים כאן לפניכם, הכנתי במטרה אחת פשוטה, בעצם לתת מקור למידה פרקטי, תכלסי וממוקד, למי שמחפש עבודה. אוקיי, אז מה נראה כאן? נראה כאן על מוטיבציה, על איך בונים טבלת מעקב באקסל שתעזור לנו לעשות סדר בכל תהליך חיפוש העבודה. נראה מה זה לינקדין ואיך משתמשים בו בצורה מיטבית. קורות חיים, איך בונים קורות חיים מנצחים שגרמו למגייסים לחזור עליכם. איך מגיעים לרעיון עבודה, איך מתמודדים עם שאלות פתוחות, שאלות סגורות, וכמה דברים שאנחנו חייבים לעשות לפני שאנחנו מגיעים לרעיון העבודה. אנחנו נראה איך עושים מעקב עצמי במהלך התהליך, לראות איפה אנחנו נופלים ואיך אפשר להשתפר, ונראה כמה טיפים לסיום. אז תישארו איתנו.